היי, אני אור פורן. אני סוכרתי סוג 1 28 שנה. סוכרת סוג 1, או בשם היותר מוכר שלה, סוכרת נעורים, היא מחלה שונה ממחלות כרוניות אחרות. החולה, או במקרה של ילדים, ההורה המטפל, צריך לבלות חלק גדול מהיממה בניהול המחלה ורמות הסוכר בדם. אני אובחנתי בגיל 12. באותה תקופה נדרשנו לדקור את האצבע כמה פעמים ביום על מנת למדוד סוכר. לפי תוצאות הבדיקה, הזרקנו לעצמנו כמות מתאימה של אינסולין. אני מכיר מעט מאוד סוכרתיים שמצליחים להגיע לאיזון ככה. אני, מגיל 12 עד גיל 25, לא הצלחתי. בגיל 25 התחלתי להשתמש בטכנולוגיה של חיישן רציף, והצלחתי פעם ראשונה בחיים להגיע לאיזון שכל סוכרתי מייחל לו. אבל זה עדיין לא פשוט. עד לפני 3 שנים, לא היה מוצר על המדף שידע לקשר בין החיישן, שבודק את הסוכר, למשאבה שמזריקה את האינסולין. לפני 3 שנים יצא לשוק הלבלב המלאכותי, מערכת מינימד 780G. במהלך 3 השנים האחרונות אנחנו, פורום סוכרתיים והורים לסוכרתיים, יצאנו למאבק למען הכנסת הלבלב המלאכותי לסל הבריאות. בינואר השנה נכנס הלבלב המלאכותי לסל הבריאות בהתוויה מצומצמת מאוד. עובדה שמשאירה את רוב הסוכרתיים בלעדיו. עלות הלבלב המלאכותי עומדת על כמעט 20,000 שקל ליחידה, מה שמקשה על רוב החולים לרכוש את המערכת בצורה עצמאית. חשוב לציין כי המרדף אחר איזון הסוכר הוא לא פשוט בכלל. כל פעולה שסוכרתי עושה עלולה להשפיע על רמות הסוכר. מארוחה שאוכלים, מתח לפני פגישה חשובה או מבחן. היכולת לדעת כמה אינסולין להזריק לגוף כדי להגיע לאיזון מורכבת מאוד. מערכת הלבלב המלאכותי הופכת את החיים של כל סוכרתי להרבה יותר קלים. היא מנהלת עבורנו את רמות הסוכר 24/7. לאור כל זאת, החלטנו לקחת את הגורל לידיים שלנו. יצאנו בקמפיין לבלב לכולם, על מנת לממן לבלב מלאכותי לכל מי שזקוק לו. לבלב לכולם הוא מבצע למען חולי סוכרת סוג 1 המבקשים להחזיר לעצמם את השליטה במחלה עד כמה שאפשר. עד היום פנו לנו כ1,000 חולים לסיוע ברכישת הלבלב המלאכותי. החלום שלי זה לעזור לכולם, ואתם יכולים לעזור לי להגשים אותו.